ברוכים הבאים למכת פתיחה, הפודקאסט של מנהלי עסקים והמנהלים הבכירים בישראל מטעם מכירה אקדמית אונו. בטניס, מכת הפתיחה היא אחת המכות החשובות ביותר. זו בעצם מיומנות שהשחקנים המובילים בעולם מפתחים כדי להצליח. בכל פרק הארח פה מנהל בכיר או מנהלת בכירה מכל ענפי המשק, ונבדוק האם יש מכת פתיחה גם בעולם העסקי. נדבר עם המנהלים הבכירים, בוגר פקולטה למנהל עסקים של מכירה אקדמית אונו, ונשמע על מסלול ההצלחה, האתגרים, החלומות וקבלת החלטות עסקיות. אז אני אנדי רם, טניסאי עבר, יזם, מרצה ופעיל חברתי, ואיתי נמצא היום מודי שגיא, מנכ"ל כתר ישראל, האיש שאחראי להפוך פלסטיק לאוצרות ולוקח בחשבון קיימות ואת העתיד לבוא. שלום מודי. אהלן, מה העניינים? בוקר טוב. בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב, כיף אתה פה, כיף, הכל טוב. כיף להיות פה. איך אתה? קודם כל מתרגש לראות פה את הקמפוס החדש, אני רגיל לקמפוס הישן. היותר ביתי, פה הגעתי לאוניברסיטה של ממש, זה פשוט מהמם פה. למדת בקמפוס הישן? כן, אני מהוותיקים פה. מהוותיקים? כן. גם אני למדתי בקמפוס הישן. וואלה. עכשיו אני פה, כן, יש לנו דברים במשותף, אנחנו עוד נגיע גם כן. לדברים שהם... זה מחמיא לי שיש לנו דברים במשותף. אני אפקה רוצה להתחיל איתך, אנחנו נדבר הרבה על הקריירה העסקית שלך, על ההצלחות, כי באמת יש הצלחות מטורפות, ו... אחד שהצליח בעולם העסקים, דווקא אתה הגעת מעולם הצבא. כן. שזה הפתיע אותי, שהיית הרבה שנים בצבא. כן. ופתאום באיזשהו שלב, שיפטינג לעולם העסקי. כן. איך קורה דבר כזה? זה לא קורה ביום אחד. זה תהליך מחשבה מאוד מאוד ארוך, שהאמת שהוא מתחיל תוך כדי הלימודים. שאתה מתחיל להיחשף לעולם העסקי, אתה שומע את הסיפורים, אתה רואה... שבעצם הרבה מאוד תכונות שאתה מפתח בצבא, ויכולות שאתה מפתח בצבא, בעיקר של מנהיגות ויכולת ניהול והובלה של אנשים והובלה של תהליכים, אבל יש משהו מרתק בלחבר את זה בסוף לאיזושהי שורת רווח שאתה יכול להגיע אליה מכל מיני מקומות, וככה התחיל תקופה מאוד ארוכה, היו לי מחשבות שאולי... למדת בתוך כדי הצבא? למדתי תוך כדי הצבא, יש תוכנית כזו של הצבא שמוצאים אותך תוך כדי ללמוד, אז עשיתי גם תואר ראשון וגם תואר שני, וגם תוך כדי הלימודים היה עוד דבר מאוד מעניין, שבחיבור המשפחתי ראיתי שגם אשתי מפתחת קריירה, והיה לו פחות חשוב, אני חושב בחלק מהשינוי הזה בין קריירה צבאית לקריירה אחרת, זה שזה בין קריירה מאוד אישית לזה שכל בני המשפחה מתפתחים, ואתה גם הרבה יותר חלק מהמשפחה. זה היה ממש שינוי אחר. יש הבדלים במה שעברת בצבא או בתפיסות הניהוליות של הצבא לעולם העסקי? בטח, בטח. יש המון תפיסות אחרות. וחשיבה אחרת, וזה הרבה פחות אינדיבידואלי, הניהול, מאשר הניהול הצבאי, וזה הרבה, יש הרבה מאוד בצבא, אתה בסוף בתוך איזה, לפחות באיפה שאני הייתי, זה אזור די סגור, אתה מכיר את מי שהיה לפניך, כשאתה הולך לתפקידים אחרים, גם מי שפיקעת עליו עד אז, הוא בסביבה שלך ובסביבה האזרחית, זה כל פעם סביבה לחלוטין שונה, תחומים שונים לחלוטין אחד מהשני. ההצלחה מגיעים אליה מהרבה מאוד תחומים אחרים, היא לא נמדדת באותם קריטריונים של הצבא, ויש משהו מעניין בשורת הרווח הזאת, שצריך לדעת להגיע אליה מכל כיוון אפשרי. הגעת לעולם העסקי, ויש משהו שהוא טיפה לא אופייני, ש... שמתי לב, כשהגעת ופגשת את סמי סגול, שהוא הבעלים של קטר, כן, כן. הוא הציע לך תפקיד אחר לגמרי, ישר בוא תתחיל ממנכ״ל, ממנהל כן. מאוד מאוד בכיר, ואתה בצורה מפתיעה ביותר אמרת לו, לא, אני רוצה להכיר את החברה ולהתחיל בתפקיד נמוך יותר. כן, תסביר. עזבתי את הצבא ולקח לי... חיפשתי להיפגש עם אנשים, כל מיני מובילים במשק, בשביל להבין, כי אתה בצבא לא כך מבין את המשק הישראלי, את המשק העסקי, ונפגשתי עם אנשים, ולמדתי קצת את העסק, וזה התחיל לתת לי פרספקטיבה, מה הם סוגי המנהלים, מה הקשירויות שהגיעו עד אז, מה ניהלו, וראיתי שבשביל לנהל... ולהצליח בניהול, זה לא אנשים שזה קרה להם במקרה, והם ברובם
אנשים שלא הוצנחו לכל מיני תפקידים, וכשיצא לי להיפגש עם סמי, והוא מאוד התרשם ממה שעשיתי עד שם, ואמר, זה בדיוק מתאים למה שהיום אני צריך בתוך החברה, זה גיל כזה שאני צריך אנשים עם הדרייב שלך, שבוא תקבל מאיתנו את אחד היחידות העסקיות ותוביל את זה בתור מנכ״ל. ואחרי מחשבה לא ארוכה, חזרתי לה ואמרתי לו, קודם כל תודה על ההזדמנות. ודבר שני, אני מאוד רוצה להתפתח בתוך החברה המדהימה הזאת של קטר. אבל בואו דווקא נתחיל אחרת. בואו נלך שלב שלב, נתחיל בתור מנהל מפעל. תן לי רגע ללמוד את העולם, כי יש בתעשייה, יש הרבה מאוד עולם מקצועי, לא רק עולם ניהולי. ונעשה את זה בצעדים. הוא מאוד מאוד אהב את התשובה, הוא חיבק אותי. תשובה לא אופיינית, אני מוכרח להגיד. אני לא כן, מכיר, אבל שעשו עושים את זה. יכול להיות, אבל אני חושב, מאוד קל להסתכל על זה בדיעבד, לתפקיד שהיום אני עושה בתוך החברה, אבל אני חושב שגם אז היה נכון ללכת שלב שלב, ולא לקפוץ יותר מדי קדימה, ולהצליח מדרגה אחרי מדרגה, ולא לנסות ישר להצליח מלמעלה. אולי הסיכויים שלי היום להצליח הם טובים יותר בזכות זה שעשיתי תהליך קצת יותר ארוך בתוך החברה. כדי להצליח, אתה חושב שבאמת צריך לעבור שלב שלב? כאילו אין את הדבר הזה, את הטלנטים שיכולים ישר לדלג על שלבים? תראה, כל אחד מכיר את עצמו. אני מכיר את עצמי, אני חושב שלי היה נכון ללכת שלב שלב ולהתפתח בשלבים. יש אנשים מאוד מאוד מוכשרים שבונים חברות משל עצמם, שיש להם כישורים אחרים שיודעים להביא אותם לידי ביטוי בצורה מהירה יותר. אני חשבתי שזה יהיה נכון יותר לעשות את זה שלב שלב, למרות שתמיד רצים לקצר את הדרך. אני לא בטוח שהדרך שלך הייתה כל כך שונה, וגם אתה בנית את עצמך עם הרבה מאוד זהה. אני איתך לגמרי. אני חושב, בטח בספורט, גם כן, צריך לבנות לאט לאט, אתה לא קופץ שער לשחק בווימבלדון, אתה עובר מתחרות תנות, מפיוטשרים, לצ'לנג'רים, ל-ATP, ובונים את זה. זה לא קורה ככה. ובגלל זה אני אומר שיש את הבודדים, את הטלנטים שיכולים פתאום לתת את הקפיצה ולהצליח באיזה תמיד ולקצר. אבל בגדול, עכשיו אתה איש צבא, כן. שאנחנו יודעים מה זה איש צבא, שאני תמיד הייתי אומר לאשתי שאני סוג של איש צבא, אני לא נמצא הרבה בבית, נוסע הרבה מלא בעבודה, בחוץ, אחרת מנכ״ל מצליח, מסתובב באחת החברות הגדולות, בטח בישראל שמצליחות בעולם, וזה אומר ותר הרבה על הבית, על המשפחה. איך עשית את זה? איך שילבת משפחה עם העבודה והקריירה? אני לא חושב שיש הרבה אנשים שיש להם קריירות משמעותיות, שיש להם גם שהקריירה בבית היא האידיאל. בסוף זה סוג של שילוב, שאם היום צריך לשאול מה הסדר עדיפויות, הוא מאוד מאוד ברור, המשפחה הרבה יותר חשובה מהקריירה האישית או הקריירה העסקית. היום? תמיד. בני כמה ילדים? הגדול שלי בן 18. ובן יש לי ילד בן 15 וגיא בת 11, מתחילים כבר להרגיש את הבת מצווה. וכשהאמת שעזבתי את הצבא הזה, יונתן היה בן 3 ואורי רק נולד. וגם אז היה לי ברור שהמשפחה הרבה יותר חשובה מכל דבר אחר. וגם היום זה מאוד מאוד ברור. והצלחת לשלב בין שני הדברים? אז לא, לא מספיק. אז לא מספיק, וזה חלק ממה שעודד אותי לעשות שינוי. היום, אתה יודע, תלוי מתי מסתכלים ואיך מסתכלים. אני הייתי רוצה שהילדים יסתכלו על זה בנקודת מבט שהם יראו כמה מאמץ אני משקיע בשביל לייצר איזון. ותמיד האיזון, מאוד קשה לייצר את האיזון הזה. אני מתאמץ מאוד, הבקרים שלי, הסופי שבוע, תמיד אנחנו ביחד, וגם כשאני חוזר יותר מאוחר, אז אנחנו משקיעים הרבה מאוד זמן אחד בשני, אני שואל את זה כי בסוף אני גם במקום הזה, ואני עשיתי ויתורים במשפחה, גם לא הייתי בלידה של הבן הראשון, וויתרתי המון בשנים הראשונות שהילדים נולדו, והשאלה אם בכלל אפשר לעשות זה, לשלב את שניהם ביחד, להצליח בעסקים, להצליח בקריירה, צבא או לא משנה במה, וגם להצליח לבוא ולהיות אבא נוכח. כן. או אסור לוותר על זה. אסור, צריך לא לקבל שצריך לעשות ויתור, אני חושב, על המשפחה, בעיניי.
לפחות לא בשלב שאני נמצא היום בחיים, אז אני, זה משהו שהוא לדעתי, זה בסוף מה שמגדיר אותנו, וזה בסוף בשביל מה אנחנו קמים בבוקר, בשביל מה אנחנו עובדים כל כך קשה, אם לא בשביל האנשים שכל כך קרובים אלינו, וגם בשביל ההצלחה של חן, הבת זוג שלי, גם לא פחות חשוב מזה שהיא תוכל לפתח קריירה מאוד מאוד משמעותית משלה, היום סמנכלית בעולם הטק, מאוד מצליחה בפני עצמה, וגם היא צריכה לדעת שכשיש לה פגישות חשובות היא צריכה להיות שם, שיש לה פגישות בורד, אז אני צריך לדעת לפנות את הזמן, שיש לה טיסה חשובה, היא צריכה להיות שם, וצריך להיות מאוזן, אתה תמיד בוחן את עצמך, אתה אף פעם לא מרוצה מהנקודת איזון, אבל אתה תמיד צריך לעבוד בשביל שזה יהיה מאוזן, ואני מקווה שאתה לא אף פעם, גם הילדים וגם חן, שהם לא בוחנים את זה בנקודת זמן, אלא בוחנים את זה לאורך זמן, ואני חושב שסך הכל יש לנו חיבור משפחתי מאוד חזק. אני תמיד אומר, התירוץ שלי לספר לעצמי זה quality ולא quantity, כאילו בוא, השעה איכות אתה נותן ביום, או חצי שעה, ואיכותית ואמיתית ואתה איתו, היא שווה על סתם להיות בבית כזה, ולהיות עם הילד ושהוא בחדר שלו, ואתה בסלון. כן, אבל לפעמים הם לא צריכים את האיכות, לפעמים הם צריכים את הנוכחות, אתה יודע, הם בכלל בחדר, אבל הם צריכים לדעת שאתה שם. אנחנו, לפודקאסט הזה קוראים מכת פתיחה. כן. מכת פתיחה. מעניין למה, כן. עכשיו, אני אגיד לך איך הגעתי לדבר הזה, וזו שאלה שאני שואל את כל המוריינים, היא חשובה לי מאוד. עכשיו בדיוק חזרתי מאיזה טורניר טנס, וראיתי את כל השחקנים המובילים בעולם. המכה הכי חשובה בטניס היא המכת פתיחה. כן. זה המכה שמי שמכה מכת פתיחה טובה, הוא בדרך כלל מנצח, הוא בדרך כלל גם בטופ העולמי. כדי להגיע לטופ, בדרך כלל אתה צריך מכת פתיחה טובה. ואני שואל אם בעולם העסקי יש משהו כזה שהוא כמו המכת פתיחה, איזה כלי ניהולי, איזה תכונה ניהולית, שיש לה מנהלים הטובים, שכדי להצליח, הם צריכים אותה. קודם כל, זו שאלה מהממת, והיא גורמת ככה להרבה מאוד חשיבה. אני חושב שהמכת פתיחה, היא צריכה להיות בטניס חזקה, אבל אתה עדיין צריך להיות מוכן למערכות הוותיקות, ששם בסוף מנצחים בנקודות שכולם מותשים. בעולם העסקי זה כל הזמן שמה. אתה כל הזמן במערכות הסופיות, עובד מול עולם תחרותי, צריך תמיד לדעת לשלוף את היצירתיות ואת הכובע את השפן מהכובע, תמיד צריך להיות יציב, מוכן, עם איכות, עם ייצור בצורה קבועה, שיודע לעבוד לאורך זמן. זאת אומרת, לפחות בעולם התעשייתי, יכול להיות שמדי פעם יש מכות פתיחה, שאתה צריך לדעת שיש איזו הזדמנויות שאתה צריך עכשיו ללכת עליהן בכל הכוח ולראות שלא מטר וואטם שלך, אבל אתה, תראה, היום אני מנהל חברה שהיא 76 שנה. המכת פתיחה הייתה אי שם ב-48, ומאז היו עוד כמה מכות פתיחה בדרך, וכל הזמן יש עליות, יש ירידות, זה אף פעם לא בנקודת הצלחה אידיאלית. מבחינה אישית, מבחינת מנהל אישית, איזה תכונת אופי שחייבת להיות למנהל כדי להצליח? למנהל טוב, למנהל מצליח? אני חושב, התכונה הכי חשובה זה העבודה שלך עם האנשים שלך. לדעת לעטוף את עצמך באנשים טובים, חזקים, בהרבה מאוד מובנים טובים ממך, קצת שונה מטניס, כדאי ש... עבדתי עם יוני דווקא, כן. היה לי שותף שזה עובד. והיה לי צוות גם מאוד כן. גדול, שלא רואים את זה בטניס, כן. שטניס זה ספורט הכי אישי, תמיד אני אומר שזה ספורט הכי קבוצתי, כי בסוף לא רואים את המאמן, והמאמן כושר, והפיזיותרפיסט, והתזונאי וזה, והדבר כן. הכי יפה בטניס, שפדר מנצח בווימבלדון, כן. או ג'וקוביץ', הם לוקחים את המיקרופון, והדבר הראשון שהם עושים, הם מודים לכל הצוות, לבוקס, ל-20 אנשים, ואומרים, בלעדיכם לא הייתי מגיע לזה. מאמן. וכל בורג בצוות הזה הוא מאוד מאוד חשוב, וזה, כמה שהספורט הזה הוא אישי, הוא הכי קבוצתי. אז בקטע הזה אני חושב שזה מאוד מאוד דומה, אתה לא יכול, זה לא רלוונטי מי אתה, זה רלוונטי מי בחר לעבוד איתך, ואת מי אתה בחרת לעבוד איתו ביחד, ואיך השילוב הזה עובד לאורך זמן. בגדול אתה צריך אנשים חכמים וחזקים וטובים בתחומם, שלא אתה תגיד להם מה לעשות, אלא שהם יגידו לך מה לעשות. ואתה צריך אנשים שאתה מאפשר להם את הזמן, שהזמן תכנון או חשיבה או הדירקטיבה אצלך הוא המינימלי, וזמן העשייה המקסימלי הוא אצלם. זה ממש כמעט שונה לחלוטין מההגדרה הזאת של הקבוצה שבטניס זה, זה אפילו לא יעזור שיש בתוך הקבוצה הזאת בעיניי איזה כוכב, כי בסוף
בעסק כמו שלנו, שיש בו הרבה מאוד תחומים, אתה צריך שכל התחומים יצליחו כל הזמן, הם כולם מתחברים אחד לשני, ואתה צריך לייצר באמת תחושה של, של ביחד. איפה שאתה לא מצליח לייצר תחושה של ביחד, זה לא יעבוד. אז זה, זה להיות ביחד, זה לראות שיש לך את האנשים הנכונים שהסכימו לעבוד איתך, ולאפשר להם לעבוד קדימה. מה האסטרטגיה שלך שאתה מקבל תפקיד חדש? קיבלתי הרבה תפקידים חדשים בחברה, והדבר הכי חשוב זה, זה להשתמש במי שכבר נמצא. זאת אומרת, הכי חשוב בעיניי זה לא להביא את האנשים שנהגת לעבוד איתם או שהצלחת לעבוד איתם קודם, זה להבין למה האנשים האלה הצליחו קודם, איך מתחברים אליהם, איך עובדים ביחד, ואחר כך איך בונים ביחד קבוצה חדשה ללכת להצליח. איך... מאוד מעניין דווקא בעולם התעשייתי, העולם תמיד אומרים שייך לצעירים, ואני אומר העולם שייך לוותיקים. אני אומר שייך לצעירים, ולאלה שיודעים שייך לצעירים דווקא, לוותיקים דווקא, שיודעים שהוא שייך לצעירים, לא? אני היום כשיש לי צרה, האנשים הראשונים שסביבי, זה כל האנשים הוותיקים מהחברה, המורכבות שלי זה איך אני מביא אנשים צעירים, שיהיו דינמיים ופעלתנים, אבל שהם לא היו מבולבלים, שמי שלא עומד בקצב שלהם, הוא לא מספיק טוב. כי כשהם יגיעו לצרה, הם צריכים את החבר שלא עמדו בקצב שלהם, ואיך מייצרים חיבור בין כל בין האנשים האלה, אצלנו, משהו שאני מאוד מאוד מאמין בו, מאוד מאוד קשה להוציא אנשים ותיקים מהארגון, וזה חלק מלהיות חברה מאוד גדולה, וגלובלית, ומצד שני, משפחתית ואנושית. אז יש לכם את השילוב בין הצעירים לוותיקים אצלכם. מאוד מתאמצים. שילוב שם... מחפשים כל הזמן את הנקודות איזון, כי בסוף בניהול צריך כל הזמן למצוא נקודת איזון, זה יכול להיות בין ותיקים לצעירים, זה יכול להיות בכלל תרבותי, יש לנו 70% מהעובדים שלנו הם מהחברה הערבית, איך מייצרים הגינות, שוויון, זה יכול להיות בין גברים לנשים, שאנחנו לא מספיק מאוזנים, ואנחנו היום מאוד מאוד עובדים למקום הזה, זאת אומרת בסוף אתה חייב כל הזמן לחפש איזשהו איזון, למול ההסתכלות שלך הרחבה, להגיע לתוצאות. מה מייחד אותך? הסיבה שבגלל אתה מקבל תפקידים משמעותיים? מה מייחד אותי? אני חושב שבסוף, אני יודע למצוא את הדרך, וזה לא משהו שתמיד קורה באיזשהו קליק, להגיע בסוף להישגים ש... שהארגון צריך ממני, יחד עם האנשים, עם הרבה מאוד יצירתיות, ועם הרבה מאוד חיבור לאנשים שעובדים איתי. ואז כשאתה עובד בצורה כזאת, אתה יודע לקחת עסק חזק ולעשות אותו חזק יותר, ואתה יודע לקחת עסק שצריך טרנראונד ולעשות איתו את הטרנראונד הנדרש, ולעטוף אותך כל פעם בחבורה הנכונה לטובת הדבר הזה. בהמשך למכת פתיחה, יש לניסיים כל מיני שוורצמן או כאלה קטנים ארגנטינאים, שאין להם מכות פתיחה חזקות, ועדיין הם מגיעים לטוב, ועדיין שחקנים טובים. תמיד אני אומר, שהשחקנים האלה הם מפתחים כלים אחרים, למשל מהירות רגליים מטורפת, או מכות מהקו האחורי, משהו שזה לא המכת פתיחה, הם לא גבוהים. אתה, בתור מנהל, יש לך דברים שהם פחות טובים, שפיתחת איזה כלים כדי... לשפר את הדברים האלה? יש יותר מדי דברים לא טובים. ומה עשית כדי? מנהל. אתה כל הזמן, תראה, אני חושב שהתכונה הכי חשובה שלך כמנהל, זה להיות, לא רק להיות בביקורת עצמית על עצמך, ולא לא לעוף על עצמך ועל ההצלחות, כי לפעמים ההצלחות הן לא נובעות, או לא קשורות ישירות אליך, או לא תמיד קשורות דווקא לפעולה שאתה נקטת. זה להיות מאוד ביקורתי לעצמך, וגם לתת לאנשים לבקר אותך, ולהיות קשוב לזה, להיות פתוח לזה שלקחת החלטות לא נכונות. אנחנו הרבה מאוד פעמים מוצאים את עצמנו, לוקחים החלטה לא נכונה, ומסבירים לעצמנו, טוב, זה היה הסיטואציה. ספר לי על החלטה לא טובה שלקחת. תראה, יש המון. אני, מה שאולי עכשיו קופץ לי לראש, הוא מאוד מאוד... אחד הדברים שעזרו ממש, אני חושב שעוזרים עזרו לי להתעצב, זה אתה עובד עם אנשים, אתה מתחבר לאנשים, ואתה עושה איתם כברת דרך, גם ניהולית וגם אישית.
ואז לפעמים אתה מגלה שהאנשים שאתה עובד איתם הם לא מתאימים יותר למקום הזה, ומצאתי את עצמי יותר מפעם אחת לא לוקח את ההחלטות הנכונות לשנות ניהול כזה או אחר בחברה, בגלל החיבור המאוד קרוב לאנשים, שבסוף עשה לא טוב לחברה. והאנשים הרבה פעמים שמים לב, בסביבה רואה, מצפה ממך, הם עצמם לפעמים מרגישים, והכי גרוע זה שבסוף באירוע כזה בן אדם מקדים אותך ואומר, תשמע, אני חושב שזה לא נכון שנמשיך בדרך הזאת, אני בוחר דרך אחרת, ואז אתה מוצא את עצמך, האם יכולתי לעשות את זה הרבה קודם, מאוד קל להסביר לעצמך למה לא עשית את זה קודם, כדאי להסתכל על זה, ללמוד ולהבין, פה הייתי עושה אחרת. ויש גם הרבה מאוד החלטות עסקיות, מוצרים שפיתחנו ואפשר היה לפתח מוצרים אחרים, כיוונים שהלכנו להם והיינו צריכים ללכת לאורך הדרך בכיוונים אחרים, אבל אני חושב שהכי חשוב... איך אתה מתושש מהדברים האלה, מטעויות כאלה ואחרות שאתה עושה? אתה מתושש בזה שאתה מגדיר את עצמך בתור ארגון לומד, ששם את הבעיות שלו על השולחן כל הזמן, ואתה לא מסתיר את זה שככל שאתה, המנהלים אצלך חסינים מטעויות, וכל לבל בארגון יכול לבוא למי שמעליו, ומצופה גם מכל מנהל ומכל לבל בארגון לבוא ולהגיד, פה טעיתי, שום דבר לא קרה, אתה יכול לטעות בהרבה מאוד כסף, שום דבר לא קרה, אין אף אחד אצלנו לאורך כל השנים שאני נמצא בארגון הזה, שהלך הביתה כי הוא טעה. כי הרבה יותר חשוב... איזה טעויות מנהלים עושים? טעויות שאתה רואה שמנהלים עושים? הטעות הכי משמעותית שאנשים עושים, זה שיש להם יותר מדי ביטחון עצמי ביכולות שלהם, הם לא תמיד אנחנו כמנהלים, ובטח מנהלים שהם בתחילת דרכם, הם רואים את המגבלות שלהם, האמון, שזה דבר מאוד טוב, אני מאמין, מה שאתה מאמין בעצמך שאתה יכול לעשות, לפעמים אתה צריך ש... זה עובד לשני הדברים. זה עובד לשני הדברים, כן. ואתה צריך לעזור לאנשים בלי לחבוט אותם, כי אתה לא רוצה לחבוט אותם. אגב, אתה גם רוצה שהם ייתו. כי אם הם לא ייתו, הם לא יהיו טובים יותר. ואתה רוצה רק לבסט את הטעות שהיא לא תהיה קשה. לא אכפת לי שיהיו 1,000 טעויות עסקיות. אני רוצה להימנע מכל טעות שבסוף נוגעת לאנשים, כי זה שיש היום אנשים בארגון תקופה ארוכה, הם לא יכולים להיפגש. עכשיו הגיע מישהו שטיפה חושב אחרת. ומאוד חשוב שאנשים יכילו טעויות, ישימו אותם על השולחן. מה שמגדיר אותך זה לא לאן אתה הולך, מה שמגדיר אותך זה איך אתה עושה את התפקיד הזה. אתה לא תצליח לעשות את זה אם לא תטעה, ואם תטעה הרבה. אגב, הגרף לימוד הרבה פעמים הרבה יותר חשוב מיכולת הניהול שלך, כי גרף לימוד חד, ואתה בטח אני לא צריך להגיד לך כאלה דברים, זה איך אתה טועה ממקום אחד ומשליך אותו למקומות אחרים, ואתה יודע לתקן את זה מהר, גם הסביבה שלך יודעת להעריך את זה הרבה יותר מהר. אנחנו מדברים עכשיו על קטע, אחת החברות הכי מצליחות הישראליות בעולם, ושקנו אותה, נכון, קרן בריטית קנתה אותה בזמנו, ואנחנו, מעניין אותי לדעת, איך אתה מנכ"ל את ישראל? איך זה עובד עם זה? יש שוני בין למנכ"ל את החברה הזאת בישראל לבין העולם, איך שזה מתנהל? אתה יודע, זה מרתק, היום הבורד שלנו מעבר לים, מאוד מוטרד ממה שקורה פה עכשיו בישראל. ואנחנו שנה פה המדינה במלחמה קשה, בדרום, בצפון, אנשים במילואים, הלב של כולנו קרוע. ומבחינה עסקית, אנחנו גדלים שנה על שנה כחברה, מבחינה עסקית אנחנו מרוויחים יותר, שנת 25 הולכת להיות שנת ה-C שלנו, זאת אומרת הרבה מאוד מהיצירתיות שקורית השנה, היא הולכת לפרוץ דרך לשנים הקרובות ממה שקורה, וכל זה בחברה הזאת, שזו חברה מאוד גדולה, של מעל קרוב ל-1.5 מיליארד יורו, באמת אחת החברות, אני חושב, המשמעותיות בארץ. כל מה שאמרתי לך, הגידול והרווח והצמיחה, הכל קורה מהאזור הישראלי. דווקא לא מהאזור האירופאי שלנו, ודווקא לא מהאזור האמריקאי. קודם כל התרבות שלנו, יש לנו תרבות שיודעת לדחוף קדימה, יודעת לא לוותר ויודעת לחטוף מכות. יש לנו אנשים מהממים,
יצירתיים, והיצירתיות הישראלית אין שני לה, אנחנו כל הזמן מתגעים בעולם ההייטק שלנו, אבל העולם התעשייתי אצלנו, אם נבחן אותו, אנחנו הרבה פעמים קוראים לקטר וקוראים לה בעולם אפל של התעשייה הישראלית. היצירתיות שמגיעה לפה היא יצירתיות שעושה שינויים בעולם. אחד המהלכים האחרונים שלנו בעולם המוצרים של הפלסטיק, אנחנו בעולם החוץ מאפשרים למוצרים לקבל כל צבע שאפשר. מי שמכיר קצת פלסטיק יודע שפלסטיק הוא מאוד חד גוני, וזה אירוע שעושה מהפכה היום בעולם, שהיום אנחנו לא מצליחים לעמוד בביקושים, וכל הדבר הזה קורה דרך יצירתיות ישראלית, דחיפה ישראלית, אנשי מקצוע ישראלים. אחד הדברים המעממים שעשתה משפחת סגול וסמי בעיקר ב-70 שנה שהם ניהלו את החברה הזאת, הם הביאו את מרכז תעשיית הפלסטיק לישראל, ואנחנו, מה שנשאר לנו זה להמשיך להפיץ את זה לעולם. אתה מדבר בשנה כזאת עם מוצלחת ומלחמה וכאלה, ואתה מוכר באירופה, בצפון אמריקה. באירופה, בארצות הברית. בארצות הברית. כל העניין הזה של, אתה יודע, אנטישמיות עכשיו שעולה וגועשת בכל העולם, איך זה מסתדר עם חברה ישראלית, שאתה אומר זה עולה והמחירות? כן. אתם לא מתקלים בדברים האלה? קודם כל זה התמודדות. זה התמודדות, אנחנו שומעים אמירות, אנחנו שומעים חשיבה. זה לא מתבטא בחרם צרכני? אפילו הגענו למצב של כמעט החלטה של אחד הלקוחות הגדולים הנורווגים שלנו, שאמר, אני מפחד שהלקוחות שלי לא יקנו אתכם, אז אני מתכוון לא לקנות אתכם. היינו מאוד אגרסיביים באירוע הזה, הלכנו ברמה, כמו שישראלים יודעים, תביאו לנו את השם, מי אמר, וכל דרג אמר, לא, זה לא אני, כי היינו, ובסוף אמרנו להם, תקשיבו חבר'ה, אחד זה לא עובד, שתיים אתם היחידים בעולם, כל פעם אמרנו למישהו, אתה היחידי בעולם, ושלוש, אמרנו להם, אנחנו ניקח אחריות, מה שאתם לא תמכרו, אנחנו נקנה ממכם, אבל תשימו את המוצרים שלנו, ותמכרו אותם. יש אמירות, אבל אי אפשר להתמודד בסוף עם מה שאנחנו מצליחים לעשות. אנחנו מיפולה ומקרמיאל מנצחים את החברות הכי גדולות שיצרנים מקומיים בארצות הברית, באירופה, הסינים שמנסים לקח לנו מרקט שר ולא מצליחים, לחדשנות וליצירתיות אף פעם אין מענה כמו שלנו, ולפעמים לא לוקחים אותנו כואבים אותנו, לפעמים לוקחים אותנו כי אנחנו הפתרון העסקי הכי נכון שיש, ולא תמיד צריך לחכות לחפש שיאהבו אותך, אתה צריך להיות תמיד הכי טוב והכי אטרקטיבי. קראתי משהו מאוד מעניין, על זה שאתה מאמין בניהול דרך ערכים, הרבה אתה פועל המון בקטע של השוויון המגדרי, ואתה לא אישה, והנושא הזה הוא מאוד חשוב לך. אני מנסה להבין את הסיבה, מאיפה זה מגיע, כן. החשיבות הזאת, השוויון המגדרי שכאילו תמוע בך. אני חושב שיש לנו אחריות בתפקידים שאנחנו עושים. הרבה פעמים אנחנו מגלגלים עיניים לממשלה, מגלגלים עיניים להנהגות המקומיות, ואנחנו כמנהלים בחברות, יש לא מעט אנשים שאנחנו עובדים איתם, ואנחנו משפיעים על לא מעט אנשים ומשפחות וספקים ומעגלים, ואנחנו יכולים להשפיע, אנחנו לא צריכים לחכות שמישהו ישפיע עלינו. ואחד הדברים שאני מאוד מאוד מאמין בהם זה ניהול דרך ערכים. כי מה בסוף מחבר בין מלגזן שנוסע על האוטו, על המלגזה בקרמיאל, למעצבת שיושבת בהרצליה, או בין מנהלת מוצר באפולה למנהל מפעל ביוקנעם? בסוף מה שמחבר בין כולם זה ערכים הבסיסיים האנושיים. וכשאתה יודע לחבר, להראות לאנשים שככה אתה חושב וככה אתה פועל, אנשים מתחברים גם לחשיבה הזאת וגם לחברה, ואנחנו מחברים את האנשים. יש לנו בתוך החברה, כמו שאמרתי קודם, 70% מהעובדים שלנו הם מהחברה הערבית, צריך לדעת להתחבר בתקופות הכי קשות. נכון. שהיו פה איך זה עובד עכשיו בתקופה הזאת? זה עובד מדהים. לאנשים אכפת אחד מהשני, לאנשים אכפת מה הצד השני חושב. היה ביום יומיים הראשונים הרבה מאוד פחד אחד מהשני ולחץ,
אבל בזכות זה שאנחנו עובדים על זה הרבה מאוד זמן, על ההגדרה של עובדים ביחד, חיים ביחד, בזמן מבחן, זה הוכיח את עצמו, גם לפני שנה וחצי שהיה פה פרעות בארץ וברדק, והיו חסימות ביישובים הערבים, העובדים שלנו עקפו את החסימות והגיעו בכוח לעבוד במפעל, כי היה להם חשוב שאנשים יחיו ביחד ויעבדו ביחד, וכשהיו פוסטים או לייקים על פוסטים לא מקובלים עלינו, אנשים הגיעו לוועדת שימוע אחרי 7 באוקטובר, באותה מידה, כשאנשים יהודים השמיעו אמירות לא מקובלות וגזעניות, הם מצאו את עצמם בדרכם לוועדת השימוע בדיוק באותה מידה, כי אנחנו לא ניתן לשום אירוע לפגוע בתרבות שבנינו 76 שנה בחברה הזאת, וכשבאמת רוצים לדעת מה זה החברה הישראלית, זה לא הצעקות והכעסים שאנחנו רואים הרבה פעמים בכל מיני תוכניות בטלוויזיה, זה לבוא לראות מפעל בישראל שעובד בצפון הארץ, תחת טילים שיפים, והוא לא סוגר לרגע אחד, ואם הוא סוגר זה רק כרגע אנשים הלכו למפעל, ועובדים שם ביחד, אנשים שגדלו ביישובים אחרים, מדברים שפות אחרות, חושבים אחרת, מצביעים אחרת פוליטית, אבל באמת באמת אכפת להם אחד מהשני. דווקא עושה לך טוב, המריבות בטלוויזיה עושה לך טוב, תמיד זה כיסאות פלסטיק של קטר. כן. תמיד, זה טוב המריבות בטלוויזיה. אז כולם אומרים לנו את זה, כולם אומרים לנו, וכולם צוחקים על הנשק הקל, ואני אגיד לך את האמת, באמת באמת, במקום שכולם יתעסקו בכמה כיסאות אנחנו מוכרים, תכף אני אספר לך כמה כיסאות כאלה אנחנו מוכרים בשנה, אבל במקום שיתעסקו בכמה כיסאות אנחנו מוכרים ובבדיחות על הכיסא כנשק, בואו נתחיל להתעסק באלימות בחברה שלנו, זה הרבה יותר חשוב. בואו נראה למה בני נוער מרביצים בקאנטרי, לפני שאנחנו נהנים כולם מהבדיחות. אגב, כמה כיסאות כאלה אנחנו מוכרים בשנה? כמה כיסאות? אנחנו מוכרים קרוב לכל שנה, 800,000 כיסאות כאלה. 800,000 כיסאות כאלה. זה אותם כיסאות, תחשוב על זה רגע. כמה מכות הולכים בארץ? לא, גם יש הלוואיות. אבל אני מסתכל על זה אחרת. יש 7 והלוואיות, זה תמיד הכיסאות שלה. בדיוק, תחשוב, זה אותם כיסאות שאתה ישבת עליהן בתור ילד, וישבת, אתה הולך ואתה בחלק מהחתונות, ובחלק מהסמכות, ובהלוויות, ובהזכרות. ואחר כך אתה יושב על הכיסא הזה בתור הורי, כשאתה הולך לאספת הורים. הכיסאות האלה מלווים אותנו, אתה לא תצליח למצוא תוכנית חדשות אחת, שאין שוט אחד של כיסא לבן, זה חלק בלתי נפרד מהתרבות שלנו, שלקחנו אותו היום לעוד מקום, ואחרי שהוא היה צבוע הרבה מאוד שנים בלבן, אנחנו צבעים אותו בעוד 2 צבעים. אנחנו צבעים אותו בצבע ורוד, חודש אחד בשנה, חלק מהמלחמה בסרטן, זה קרה עד היום באוקטובר, ואני חושב שהיום אוקטובר הוא לא יהיה ורוד יותר, הוא יהיה אוקטובר שחור, ועכשיו אנחנו כבר 11 חודשים צובעים אותו בצהוב, והוא חלק בלתי נפרד מהעזרה שלנו למודעות, להחזיר את האנשים שכל כך יקרים לנו חזרה הביתה, את החטופים. יש לנו מיצגים, אפשר לראות אותם בהרבה מאוד כיכרות מרכזיים, כל החברות מציבים אותם, הכל אנחנו מייצרים מאות אלפים כאלה ומחלקים אותם, ומי שבוחר לקנות אותם זה הכל הולך עזרה לוועד החטופים, ואנחנו הכיסאות האלה הגיעו עד רחבת האום, ואנחנו מנסים דרכם להעלות את המודעות. אז הכיסא של קטר הוא לא רק לבן, מדהים. הוא גם צהוב ועושה דברים טובים. אני רוצה להחזיר אותך דווקא לשוויון המגדרי, ואיך זה בא לידי ביטוי ביום שלך, כי זה מאוד חשוב לך. כן, זה בא לידי ביטוי ש אנחנו החלטנו שאנחנו הולכים לעשות שינוי באיזון, אנחנו מאוד מאוד לא מרוצים מהאיזון שיש לנו היום בחברה. התוצאה של זה יהיה שיום אחד אתה תראיין פה מנכלית ולא מנכל, וזה בשביל לעשות את הדבר הזה אנחנו צריכים לפתח. זה יקרה עוד היום שאני מנכליות, אני היום יראיין. בקטר התכוונתי, סליחה, אוקיי. מנכליות יש וצריכות להיות יותר, אז אין לי ספק שאתה מראיין עוד, כן, אני מתכוון בקטר. ובשביל זה אנחנו צריכים לפתח קדר הרבה יותר חזק של מנהלות עוצמתיות בתוך החברה. אנחנו היום מייצרים העדפה מתקנת בחיבור של נשים לתוך החברה. אם היום את אישה מוכשרת, את תתקבלי הרבה לפני גבר מוכשר אלינו לחברה, ואנחנו נשתדל שתרצי לבוא לעבוד אצלנו. אנחנו נדאג, אנחנו הראשונים לסרגלי שכר,
יש אצלנו לא מעט קבוצות שכר שנשים כבר היום מובילות אותם, ואנחנו מייצרים קריירות לא רק בהיבטים הניהוליים, אלא גם בתעשייה, ברצפות הייצור. זאת אומרת, היום אנחנו מפתחים קריירות של החזקה ומנהלים טכניים ואנשי אנשים טכניים, שהם במקום גברים, שזה בעולם מאוד מאוד מסורתי, זה לנשים. ומפתחים קריירות שיש שם, אפשר לקבל משכורות מאוד מאוד יפות לאורך זמן. דיברת על 70% מהחברה הערבית. יש נשים בחברה הערבית שאתה רואה אותם שיכולות להתקדם, שזה לא פוגע בבית שם, שכאילו נותנים להם להתקדם? בטח. קודם כל, גם חברה הערבית היא מאוד מאוד מתקדמת היום, וגם המיקום של הנשים הולך ומתחזק שם ומגיע למקום. יש לנו מנהלות בחירות מהחברה הערבית, יש לנו מסלול של פורצי דרך של המנהלים הבחירים שיהיו עוד 15 שנה בחברה, חצי מהם באים מהחברה הערבית שאנחנו מכשירים אותם היום אצלנו, אנחנו קוראים לזה בוויז'ן, שזה ויז'ן לביזנס. אז יש אפילו אנחנו מגיעים למצב שאנחנו עושים ימי הורים ומביאים את המשפחה לבוא ולראות כמה הסביבה היא סביבה בטוחה לאישה מהחברה הערבית, בשביל אנחנו מקיימים את כל מה שהחברה דורשת מאיתנו, ועדיין היא יכולה לבוא ולהתפתח בתוך החברה שלנו. אם אני הייתי רוצה לבוא לקבל ממך עבודה, איזה תכונות אופי אתה מחפש שמישהו יושב מולך? נראה לי לך זה יהיה קל. למה? אני אגיד לך. מה אתה מחפש? אני מחפש, קודם כל אנחנו רוצים בן אדם טוב. אנחנו מחפשים אנשים טובים. מה זה טוב? אני יושב איתך, איך אתה יודע שאני בן אדם טוב? אני מקווה שאתה בן אדם טוב, אבל אנחנו מחפשים את הבן אדם עם ה-EQ הרחב, ועל זה אנחנו נברר עליך ואנחנו נרצה לדעת. ואנחנו מחפשים אנשים שאוהבים אנשים, ולא אוהבים יותר מדי את עצמם, ולא מתעסקים בעצמם, אלא אכפת להם מקבוצה שהם עובדים איתה. ואנחנו מחפשים אנשים שיודעים לעבוד בצוות, כי אמרנו שאנחנו בונים קבוצות כדורסל, ואין אצלנו איזה כוכב כזה או אחר, אלא יש לנו צוותים חזקים. ואחר כך, אם גם תהיה אישה מוכשרת, אז יהיה לך סיכוי הצלחה להתקבל אצלנו עוד יותר גדולים. ולא פחות חשוב מזה, אנחנו גם נרצה אנחנו ננסה להעביר אותך איזשהו תהליך, שתוכל ללמוד כמה שיותר על החברה לפני שאתה מחליט לבוא אלינו, שגם אתה תרצה לבוא אלינו, ולא רק אנחנו נרצה שתבוא, לא רק אנחנו נרצה אותך. התחלנו לדבר בהתחלה על הלימודים, אנחנו בקריירה אקדמית אונו, כן. אנחנו חייבים לדבר קצת על, נכון. על הלימודים. התחלת ללמוד בזמן הצבא, אמרת נכון תואר ראשון ושני, אני דווקא חשבתי שהתחלת בקטע, התחלת ללמוד את התואר ראשון ושני, יש איזה מרצה שאתה זוכר? יש לי הרבה מרצים שאני זוכר, אבל אני חושב שהקריירה האקדמית, קודם כל... איזו השפעה הייתה על הלימודים עליו? זה בדיוק, קודם כל, אני לא חושב שהיה מרצה אחד... על הדרך של תמנהל. שלא, לא הרשים אותי בצורה מאוד מאוד משמעותית, כי כולם באו עם ניסיון, זוכר את שימון שלימד אותנו מערכות מידע. הניסיון שהוא ידע להביא לתוך השיעור, זה הפך להיות לא אירוע תיאורטי, זה הפך להיות משהו הרבה יותר משמעותי, והשיעורים היו הרבה יותר מרתקים, עגיל גם, היות ולא גמרתי 3 שנים בצבא, ובאתי בשלב קצת יותר מאוחר, אז זה ריתק אותי, הלימודים ממש היו מרתקים, וההזדמנות לחוות את הדברים הפרקטיים, ולא רק את התיאוריה, היה משהו שמאוד מאוד משך אותי, אבל בעיניי הקריירה האקדמית, אני אגיד לך את האמת, זה משהו הרבה הרבה מעבר למרכז שמלמד, מכשיר סטודנטים, מכשיר מנהיגים לעתיד, יש בזה המון ציונות. אני הייתי בשכם, בחומת מגן, פיזית עם כדורים שורקים ליד הראש, ומרים טלפון לאוניברסיטאות, להגיד להם, תקשיבו רגע, אני צריך להתחיל תחילת שנת הלימודים, איך נרשמים והכל, ואמרו לי, אנחנו מצטערים, סיימת, אתה לא יכול להתקבל, כי לא ניגשת את התפסים בזמן שהייתי במקום שלטובת כל עם ישראל. ואז אני זוכר שהרמתי טלפון לאישי כאן, בקריה האקדמית, והוא אמר לי, תקשיב רגע, תגמור לעשות מה שאתה צריך לעשות,
יש לך כבר כיסא בכיתה הרשום עם השם שלך, אנחנו נטפל בכל מה שצריך אחר כך. אתה תעשה מה שאתה צריך בשבילנו, אנחנו נעשה מה שצריך בשבילך. ואני, אני זוכר כמה התרגשתי מהגישה הזאת, ובשבילי זה הקריה האקדמית, לדעת שזה ציונות אמיתית, וזה אכפתיות אמיתית, וזה שווה הרבה יותר מכל דבר אחר בעיניי. מדהים. אנחנו מדברים הרבה, שאני, גם כשאני מרצה ודברים כאלה, הרבה אנשים אוהבים בחברות לדבר על כישלון, ואיך יוצאים מכישלון, ואיך מתמודדים כישלון וכאלה דברים. אני דווקא אוהב לדבר על משהו שלא הרבה מדברים, על הצלחות, על אנשים שמצליחים. וכשאני מדבר על כתר, עליך ועל החברה, חברה מאוד מאוד מצליחה. ואני שואל, איך אתה נשאר בטופ כל כך הרבה זמן, וממשיך להיות רלוונטי? כי תמיד אני אומר להגיד מספר אחד בעולם להיות פדר, נכון. זה קשה. להישאר שם כל כך הרבה שנים זה עוד יותר קשה, כי לומדים אותך, ואיך אתה עושה את זה? קודם כל אני חושב שחשוב להגיד שאנחנו לא כל הזמן בטופ, אנחנו לא תמיד מצליחים להישאר בטופ, יש לנו שנים קשות ויש לנו שנים יותר מצליחות, יש לנו עשורים יותר חזקים ויש לנו עשורים פחות חזקים, אז קודם כל אנחנו לא תמיד מצליחים, היום בנקודת זמן שאנחנו מדברים, אנחנו נמצאים... ועדיין, זו חברה מאוד מאוד מצליחה, חברה ישראלית מאוד מאוד מצליחה. מאוד מצליחה, מאוד חזקה, גם כשאנחנו לא מצליחים... אתה נשאר שם... הרבה חברות היו שמחות בשורת הרווח שלנו, גם כשאנחנו באי הצלחה, אתה צריך בסוף כל הזמן לוודא שני דברים, שלושה דברים מאוד מהותיים אצלנו. הראשון זה אנשים. להיות, לא רק שיש לך היום את האנשים הנכונים בידיים, שאתה מכשיר כל הזמן את הדור הבא, ושאנשים הם שותפים להצלחה. הם לא כלים להצלחה, הם שותפים להצלחה. וההצלחה אף פעם לא שייכת לשכבת ניהול כזו או אחרת, היא שייכת לקבוצה מאוד רחבה שעושה את זה, וזה דבר אחד. הדבר השני זה יצירתיות שמנצחת את הכל וחדשנות. החדשנות שיוצאת מהחברה הזאת כבר מעל 70 שנה, היא פורצת דרך בעולם הפלסטיק והתעשייה. אנחנו היום, עם כמה המצאות האחרונות שעשינו, נמצאים 4 שנים או 3 שנים לפני כל התחרות העולמית שלנו. כמו מה למשל? היום אנחנו המצאנו טכנולוגיה שבעצם מאפשרת למוצרים שלנו לקבל איזה מראה שהם רוצים, שהוא מאוד מאוד צבעוני, אבל אנחנו יודעים בעצם להראות את הפלסטיק כמו הרבה מאוד חומרים אחרים, והדבר הזה, כשהוא יודע לעבוד בסביבת תנאי חוץ, אף אחד אחר היום לא יודע לעשות מה שאנחנו עושים, וכשאנחנו היום מגיעים, אני חזרתי שבוע שעבר מפגישה בארצות הברית עם קוסקו, שזה אחד הקלאבים הכי גדולים בעולם, כולם רוצים לעבוד איתו, ובפגישה, ישבנו פגישה טופ לטופ, טופ של קוסקו זה חברה של 340 מיליארד דולר, כל מה שהם אומרים זה איך אנחנו מקבלים את המוצרים שלכם. אין הרבה חברות שזוכות לשמוע את זה מקוסקו, וזה רק בזכות החדשנות. והדבר האחרון זה במשך 70 שנה, שזה התחיל עוד בתקופתו של סמי, השכילו לבנות פה מערך חוצי יבשת, יש כתר אנגליה וכתר צרפת וכתר בנלוקס ובארצות הברית, ויש הרבה, יש חיבור אבסולוטי לריטלרים הכי גדולים בעולם, חיבור מאוד מאוד קרוב, שכשאנחנו פה חושבים על איזשהו רעיון של מוצר, אנחנו יודעים תוך 10 ימים להיפגש עם איזה קניין שאנחנו רוצים, ושלושת המרכיבים האלה ביחד עוזרים לנו להתמודד עם התחרות העולמית, וחשוב לי להגיד, לפעמים יותר בהצלחה, לפעמים פחות בהצלחה, אנחנו היום נמצאים במקום מאוד מאוד בריא, לא מזמן היינו במקומות הרבה פחות בריאים גם כן. אם אנחנו מדברים על לא בריאים, אז פלסטיק זה חומר לא בריא, ובטח יש לך המון ביקורת, או קיבלתם הרבה ביקורת על, נכון שזה מזהם, ואני בטוח שמקבלים את הדבר הזה, ויש את הפרויקט של הכלכלה המעגלית, שזה גם סוג של חדשנות. נכון. של האיסוף והמחזור. נכון. פלסטיק סובל ממערכת יחסי שיווק מאוד מאוד גרועים, כי בוא נשווה אותו רגע לחומרים אחרים, בוא נשווה אותו לאבן, אנחנו חוצבים ערים, בוא נשווה אותו לעצים, אנחנו קורטים יערות. הפלסטיק הזה, אנחנו זכוכית, אנחנו מחממים אותה לטמפרטורות שאנחנו בכלל פוגעים באוזון הרבה יותר מהר. הפלסטיק הזה, אנחנו לוקחים אותו מבטן האדמה, והופכים אותו למוצרים מדהימים שעוזרים בסוף לאנושות. כל מה שאנחנו צריכים לוודא,
שהוא לא חוזר לאדמה או לים. ואם אנחנו ממחזרים אותו, ופלסטיק התכונה שלו שיכול להתמחזר אינסוף פעמים, אם אנחנו רק יודעים לאסוף אותו, כמו אחד הפרויקטים המעממים שאנחנו עושים עכשיו עם כל הצופים, אגב גם עם צופי קריית אונו, אנחנו יודעים לאסוף פלסטיק, אז הוא מתמחזר ושולחן מחר יכול להפוך להיות כיסא או ארון. והדברים האלה שם אנחנו משקיעים, אנחנו מייצרים עם הרבה מאוד חומרים שהם פוסט קונסיומר, זאת אומרת אנשים גמרו להשתמש בארון שלהם, אנחנו אוספים אותו מהמזבלות, מאיפה שמגיע היום כל הזבל, ממחזרים אותו, מנקים אותו, והוא חוזר חזרה לשימוש. מוצא? ותזכור עוד דבר, פלסטיק, אתה אף פעם לא מצאת חתיכת כיסא או חתיכת ארון בבטן של דג. בסוף, אנחנו מייצרים מוצרים שהם long lasting, forever, אנחנו לא מייצרים חד פעמים בכלל ככלל, כחלק מהערכים, בשביל באמת לא לפגוע בסביבה, ואז אם אנחנו יודעים לאסוף ולמחזר, אנחנו סך הכל עושים הרבה יותר טוב לסביבה מאשר הרבה מאוד חומרים. אתם גם דואגים לפרסם את זה בדוחות שלכם בהנחיות התאגיד. נכון, כי אנחנו מאוד גאים בזה, וזה מאוד היום משמעותי לצרכן הישראלי, זה מאוד משמעותי לצרכן האירופאי. האריזות שלנו היום לדוגמה הוצאנו בהרבה מאוד מקומות קלקרים, אנחנו מקדימים את הרגולציה בהרבה מאוד מקומות, משתמשים בקרטונים ממוחזרים. אתה חושב שהצרכן אכפת לו? מאוד אכפת לו. כן? לצרכנים אכפת, הם רוצים לדעת, חוץ מ... הצרכן היום יותר בערן מצרכן שאתה זוכר לפני... כן. עשור, שניים. כן, כן. צרכנים מחפשים מהות של חברה, מחפשים מהות למוצר. זה לא מחליף את זה שהם מחפשים את המחיר הכי אטרקטיבי. הם תמיד ירצו את הערך הכי גבוה, אבל חלק מהערך הוא לא רק מחיר, חלק מהערך זה גם הם רוצים לדעת שהם קונים בגד שילדים לא ייצרו אותו, והם קונים פלסטיק שהוא לא מזהם את הסביבה. וככל שהזמן יעבור, המודעות גדלה. הילדים שלנו היום שגדלים, הם כבר גדלים עם התובנות האלה הרבה יותר חזקות. מה האתגרים היום שיש הגדולים שיש לך בחברה? האתגר המרכזי הוא כרגע להחזיק את המפעלים עובדים בתוך התקופה הלא פשוטה הזאת, והאתגר השני הוא... סגרתם את המפעלים כרגע בצפון? גם כשסגרנו, לא סגרנו. זאת אומרת, גם כשסגרנו אחרי ההזעקה הרביעית לפני יומיים, סגרנו לשש שעות, משהו כזה, ומיד חזרנו לעבוד, המפעלים שלנו עובדים כל הזמן, למעט אולי יום כיפור ועיד אל פיטר, אנחנו, המפעלים עובדים 24 שעות, אנחנו היום מתעסקים עם התעשייה הישראלית, התעשייה הישראלית, זה שהיום אנחנו מצליחים לייצר, מחר אנשים יהיו מוטרדים בעולם, מהאזור שלנו כאזור מסוכן, ואנחנו חייבים היום להוכיח גם לבעלות של החברה היום, גם ללקוחות שלנו מעבר לים, וגם לאנד קונסיומר, שהתעשייה הישראלית, למרות שחובה פה תקופה לא פשוטה בתוך האזור הישראלי, לא נפגעת, ממשיכה להיות חזקה, תמשיך להיות חדשנית, תמשיך לייצר, ותהיה מאוד מאוד טובה. וזה אנחנו היום עובדים, מתעקשים, ואנחנו לא יודעים לעשות את זה לבד, אנחנו יודעים לעשות את זה רק יחד עם העובדים, ולעובדים זה אכפת לא פחות מלנו. אני רגע לפני שאנחנו מסיים, אני רוצה לשאול אותך שאלות יותר קצרות, יותר מהירות. מה היית אומר לאודי של תחילת הדרך? יצא שאתה נותן לאודי. הייתי אומר לו, בוא נעמה, איפה השאלות האלה? שאלות מורכבות. הייתי... אני, לאנדי של תחילת הדרך, הייתי אומר, אל תכנס לטניס, אז תפרוש מה עכשיו. אני הייתי אומר לו, קודם כל, כישלון זה חלק מההצלחה, אל תצפה כל הזמן להצליח. זה הדבר הראשון שהייתי אומר לו, זה טוב, זה טוב שאתה נכשל, והרבה יותר חשוב שתלמד איך להתמודד עם זה, והייתי אומר לו עוד אולי אמירה, זה בסדר שלא מסכימים איתך. אתה לא חייב תמיד שיהיו בהסכמה, זה לא חייב להיות קונצנזוס, לפעמים אפילו זה מצוין שמשנים לך את הדעה. ותן לזה צ'אנס, תן לזה הזדמנות, והגיל והבגרות בניהול עושה את שלו, וזה עוזר לך מאוד מאוד לקחת החלטות מאוזנות יותר ונכונות יותר. מה ההצעה הכי טובה שקיבלת בקריירה שלך? ההצעה הכי טובה שקיבלתי? קיבלתי כמה הצעות לא רעות בכלל. אני חושב שאחד ההצעות שקיבלתי היה לא לשחק טניס, לשחק פינג פונג. מעולה, מי נתן את ההצעה הזאת? למה לא נתן אותה לי?
שאף פעם אל תשאיר את הכדורים אצלך, קיבלת כדור, תמסור, קיבלת כדור, תמסור, כי ככה אתה יכול לנהל מרחב יותר גדול, וההצעה השנייה זה תמיד תדאג שאנשים שתחתיך יהיו הרבה יותר טובים ממך, וישאפו להיות הרבה יותר טובים ממך, ואז יש לך צוות מנצח. אתה עושה ספורט? אני עושה ספורט, לא כמוך, אני רץ 3 פעמים בשבוע. מה, לכזה מרתונים וכזה? לא, רץ כזה לעצמי, 5 קילומטר בבוקר. אפליקציה מועדפת? יש איזה אפליקציה שבטלפון שאתה לא יכול בידי? ספוטיפיי. ספוטיפיי? לא נעים לי להגיד טיק טוק, שאשתי לא תשמע אותי, אבל בגדול אלה... כולנו, שלא ידעו. אני פשוט מודה. אתה קורא, שומע דברים שאתה לומד כדי להישאר מעודכן? כל הזמן. כל הזמן חייבים להיות מעודכנים. האמת שאני הרבה יותר היום באזור הפודקאסטים, ושומע הרבה מאוד טדים, וניגש להרבה מאוד הרצאות. בעולם העסקי או דברים אחרים? לא, לא בהכרח. לפעמים שאתה שומע פודקאסט של שיר אחד, איך ממציאים שיר, לפעמים אני כל פעם נדהם מזמרים שכל הזמן אטרקטיביים. כל שיר זה יצירה, כל שיר זה חדשנות. ואיך, לפעמים שאני שומע איך הם חושבים על שיר וממציאים שיר, זה לא פחות מ... אתה יודע, השיר, איך שיר נולד, הוא לא פחות מאיך מוצר נולד. ובהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה. אז לא צריך כל היום להיות תקוע בתוך העולם העסקי, בשביל שהראש בסוף יעשה את ההחלטות העסקיות הנכונות. משהו שאתה עושה להנעתך, תחביף, פעילות... התחלנו מזה בהתחלה, אבל הכיף הכי גדול שלי זה להיות עם המשפחה. כן? מה לעשות אתם? להיות אתם כאילו? אנחנו מטיילים ביחד ומבלים ביחד, ולפעמים אני רק להכין את הארוחות ביחד עם הבת שלי, אני מכין ארוחה אחת, ועם הבנים אני מכין... אני, מי שאחראי על הבישולים בבית זה אני, והעוגות זה חן, הקונדיטוריה זה חן, אבל כל הילדים אצלנו אוהבים את המטבח ונמצאים שם, ו... אז אנחנו הרבה מאוד מבלים במקום הזה, מבלים באזורים משפחתיים, מטיילים ביחד, ואני אוהב לעשות את הספורט, שזה מנקה את הראש ועוזר לחשוב. ושאלה מתבקשת, אם לא היית בעולם העסקי, איפה היית? אם לא הייתי בעולם העסקי, אני חושב שהייתי עדיין בעולם העסקי בצורה כזו או אחרת. בסוף... העולם העסקי תמיד בער בך. מרתק, אתה יודע, אתה כל הזמן חושב על דברים, והייתי תמיד נמצא במקום שיש בו אנשים חושבים, יצירתיים, שעושים, לא עושים היום מה שהם עשו אתמול. איזה כיף עוד שבאת אלינו. איזה כיף שדבר איתך. שמח, אני אומר בעוד, כי אנחנו צריכים עוד, יש לנו את היום, אני יכול להמשיך לשאול אותך, כשאר, נעים לי. לא, יש לך את המנכליות שצריכות לבוא עכשיו. יש לך מנכליות, אבל ממש כיף שבאת, אני מעריך את זה מאוד. תודה רבה. תודה רבה לכל המאזינים והצופים שהצטרפו לנו לפרק הזה במכת פתיחה. הפודקאסט שמארח את המנהלים והמנהלות הבכירים במשק, בוגרי הקריה האקדמית אונו. היום פגשתי את אודי סגי, מנכ"ל כתר, וישבנו על ספות ולא על פלסטיק.